היא ממשית. את אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. אמא רצתה לגונן עלינו ממשהו, בגלל זה היא הסתירה. מה זה אומר עלינו? אני לא מכיר את האפס הזה שקורא לעצמו אבא. אתם עוד מאמינים לשטויות שלו? היה לה מישהו? אני לא מספרת כלום, לא על אלג'יר ולא כלום. אלג'יר? בבקשה, אל תעשה לי פרצופים. אני צריכה להיות לבד עם האחים שלי. מה? פיצחתי. כרטיסי טיסה לפרי, ואוצ'ר למלון בשאנזליזה. פוט, אלו בגדי ים חדשים, יש בריכה במלון. אני רוצה לנסות למצוא אותו. הכי טוב שאני אתאבד עכשיו, אז זהו. לאן? לדבר עם אבא שלך. אם את לא בא איתי עכשיו כמו טטל, אני חותך לך את הצורה. שלום. שלום. למה לא הזמנתם אותי להצטרף לטיול שלכם? גם אני רוצה לדעת מי אבא שלכם. צריך לזוות את עצמי לדעת שאני לא חולם. אך, די. בונז'ור. בונז'ור. הוא היה ערבי, שכחו. ערבי. גם אתה ערבי. את מקללת אותי עכשיו? כן. כולנו פה ערבים. למה באת? כן, אוהב אותך. זה סתם מילים. אבל מילים טובות. C'est une histoire d'amour triste. אימא, מה עשית? את אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. תני רמז לפחות.